numera گرفتیم بعد از روز دوشنبه خداحافظ اسرائیل چی روز دوشنبه؟ אחרי ברנמי דני הוליווד چی روز دوشنبه؟ او شروع میشه پاپا دیزی و اسروگی من دارم الاخ من جد אני באמצע פרק דרם یک דיוון משם מן הסדרה נגמרת היי שורות תרן אם אין יותר סדרות שימיגי כבו נקונות מה לעשות? העצוב אותך שומע הפצצות תראה יסטארס ישראלי אחלה של סדרות העצוב אותך שומע הפצצות תראה יסטארס ישראלי אחלה של סדרות יס מציגה עונה של סדרות ישראליות חדשות ב-Yes Stars ישראלי לחוויית סדרות גדולה מהחיים.